מאיפה ההורים שלך? איפה הם נולדו? אמא שלי נולדה בנהלל ואבא שלי בקיבוץ סלונים. אוקיי, ואיפה הסבא וסבתות? סבא וסבתות. ההורים של אבא שלי נולדו בפולין ועלו לארץ סבתא שלי בתחילת מלחמת העולם השנייה, סבא שלי לקראת סופה. אוקיי, ולמה הם באו? הם היו ציונים, חלוצים, היו חברים בתנועת נוער חלוצית. הם צמחו בחוות הכשרה בחלוץ. אוקיי. והצד השני? והצד השני, אז ההורים של סבא שלי נולד בנהלל, וההורים שלו עלו בעלייה השנייה. 1880 ומשהו? לא, עלייה שנייה, 1900. לא זה? בעשור הראשון של המאה ה-20. אוקיי. מאיפה? תחום המושב. מה שהיום זה אוקראינה. והם גם באו כנראה לסיבות ציוניות. כן, הם היו מאוד ציוניים, הם היו חברים בתנועות ציוניות גם באירופה ועלו כדי להתיישב בארץ ישראל. גם ההורים של סבתא שלי עלו בעלייה השלישית, אותם מינים. מאיזה דת? בוא לפה, אז לפחות תעמוד פה, תתפוס את הפרסום של המקום. בוא, שיעמוד לפה. נכון? חומוס. סבבה, כן, נו. כן, איזה דת? חצי טוניסאי, חצי מרוקאי. אוקיי, בשני הצדדים הם באו בשנות ה-50 אני מניח, נכון? נכון. אוקיי, אז למה הם באו? למה הם באו? וואו, הם חיכו לבוא לארץ. כל החלום שלהם היה לבוא לארץ. מה זאת אומרת כל החלום? כל החלום, ההורים של ההורים שלהם, זה כל הזמן הם מתפללים להגיע לארץ. כאילו בכל הדורות אתה מתכוון? כל הדורות. אוקיי. אוקיי, והם באו כי זה... למה? למה לארץ? ציונים. אוקיי, ותסביר מה זה. עוד שירת. סבא שלי עוד שירת בצבא, למרות שהוא היה קצת מבוגר, כן. ולמה ציוני? כאילו, למה להיות ציוני? תקשיב, אתה מסביר את זה למישהו בחו"ל. לא, ברור. הם התפללו כל החיים הרי. הם מתפללים בעברית, לא משנה, למרות שהם בערבית או בזה, מתפללים בעברית. כל התפילות זה לחזור לארץ. כל התפילות. אז היה להם הסיכוי. היה להם הסיכוי. ברגע הראשון שיכלו לבוא, הם הגיעו. איזה דת? מרוקאי. בשני הצדדים? כן. זה האבא... אני צבר ממוצא מרוקאי. אבל ההורים באו ממרוקו? כן. למה הם באו? תסביר לאנשים בחו"ל. למה הם באו? קודם כל, כולם שאפו להגיע לארץ. לארץ המובטחת, לבית, למקום הבטוח יותר. אוקיי. אנשים מוסלמים במרוקו טוענים שפתאום הם נעלמו, שחטפו אותם, האשכנזים. את מי חטפו? אתם, כאילו, מרוקאים, יהודים. לא הבנתי, מה אמרת? שיש טענה במרוקו שהאשכנזים באו למרוקו, חטפו את היהודים, איך חוטפים כל כך הרבה, אני לא יודע. אתה יודע מה ההבדל בין סוללה למרוקאי? נו. בסוללה יש פלוס. מה? סתם, מי חטף אותם? אף אחד לא חטף אותם. הם עלו, הייתה עלייה, אני זוכר שהבחורים הצעירים עלו ראשונים, אבא שלי עלה ראשון, האחים שלו, זאת אומרת, אח שלו עלה ראשון, אחר כך הוא... בקיצור, הייתה פה, אני חושב שזה... עליית הנוער, זה נקרא משהו, אם אני זוכר נכון. ואז ההורים שלא באו? כן, עלו קודם הילדים, הבחורים הצעירים, ואחר כך ההורים. ולמה הם רצו? למה יהודים במרוקו? הם מרוקאים. זה הטענה. אז למה שיבואו לכאן? הנה, למה לא? ארץ לא שלהם. של המרוקאים? לא של המרוקאים? לא של היהודים. ארץ לא של היהודים? זה הטענה. בוודאי של היהודים, מה זאת אומרת? הטענה במרוקו, זה בנובע מזה, הטענה במרוקו שזה לא מקום, היהודים מרוקאי הוא מרוקאי. נקודה. אין קשר בין היהודים לפה. לא, אין כזה דבר. מה? ישראל היא מדינה של היהודים. ברגע שהיהודים הם בסדר, מתנהגים נכון, אז הם זוכים לחזור הביתה.
ברגע שהם קצת מתחילים להתפרע ולהשתולל, אז כנראה שהם מאבדים. איזה דת? חצי עיראקית, חצי מרוקאית. מה, יש לך עוד דם? אוקיי. שיעורים. אז רגע, מהצד שני הצדדים, למה הם באו לארץ? מתוך ציונות, וגם לא היה להם איפה להיות כבר. מה זאת אומרת? תסבירי. כי בעיראק היה פרעוד, היה פרעות, ונאלצו לברוח, ובמרוקו, מרוקו באמת היה ציונות נראה לי, יותר ציונות. את יודעת או נראה לך? ציונות ואהבת הארץ, ביהדות, הם היו יהודים, הם היו דתיים. אוקיי. לא, כי למה אני שואל? זה בא ממישהו ממרוקו שאומר שהסבתא שלו מספרת לו שיום אחד כל היהודים נעלמו מהכפר. כן. ועד היום הם לא יודעים למה. אז למה? אני חושבת שמתוך ציונות ויהדות. אז למה הם לא סיפרו למוסלמים למה הם בורחים? למה הם עוזבים? לא חקרתי את זה עד כדי כך. אוקיי. איזה דת אתה? חצי. חצי מאחרת, מה? אבא שלי אשכנזי, נולד בארץ, אבל ההורים שלו פולנים, ואימא שלי מרוקאית ממרוקו, עלתה לארץ ממרוקו. כולם מרוקאים היום. אוקיי, אז למה הם באו לארץ? למה עלו? זה שאלות שהוא היה צריך לשאול את רבי. כן, לגמרי. ההורים של אבא שלי בעצם ברחו מהמלחמה. לפני או אחרי או מה? תוך כדי, באמצע המלחמה, ברחו, הגיעו לפה, הגיעו לעפולה. אני חושב שאמא שלי עשו עלייה, הגיעו אבא שלי, דוד שלי מספר שאבא שלו אמר אז בזמנו שהם עלו, שהם הגיעו לארץ, מגיעים כאילו לציון, להגיע לירושלים ללמוד תורה. אז זה חלק מהדת, לא רק ציונות. כאילו גם כן. אוקיי. לא הציונות שאנחנו מכירים פה, לא אהבת ציון שאנחנו מכירים מפה, כאילו מארץ ישראל. מדינה יהודית, זה כאילו ציונות אולי של ירושלים. כן, של ירושלים, אולי... זאת אומרת מהתפילות שהם אמרו 2000 שנה, חוזרים. כן, אולי איזשהו משהו... לא שהם היו יותר מדי אנשי דת, הם אנשים מסורתיים, המשפחה של אמא שלי, אבל כן, יש איזשהו עניין של משיחיות גם, של זה, אהבה ולחזור למקורות. מאיזה דת? Why you need to know? What? למה אתה צריך לדעת? Oh, it's asking where your grandparents or where did they come from and why? Okay. Why they came from there? Where did they come from? Okay, my parents came from Libya. Okay. And why did they came? Because the Arabs didn't want them to be there anymore. So your parents were thrown out of Libya? Not thrown out, Forced to leave? How? By violence, you mean? Of course. דרך אלימות? אוקיי. אוקיי. איזה דת? דת יהודית. לא, עדה. עדה, אשכנזייה. מאיפה? הסבים שלי מפולין, לוקסמבורג, רוסיה ורומניה. לוקסמבורג מקסימה. למה הם עלו לארץ? זו השאלה. חלק כולם רובם ברחו מהנאצים. לפני המלחמה? לפני המלחמה. כמה כזה 2-3 לפני. והסבתא שהיא מרוסיה, המקורות שלה מרוסיה, היא כבר נולדה בארץ, אז הם עלו באחת העליות. ציונות. ציונות? אוקיי. איזה דת אתה? תימני. שני הצדדים? שני הצדדים. יש בי קצת פולני, אבל איכשהו. איפה? כאילו... יש לי אמא שלי עיניים ירוקות. אוקיי, אבל... אוקיי. מי בא מתימן, הסבא וסבתות, כאילו כמה דורות? אני דור שני בארץ. סבא וסבתא נולדו בתימן. אוקיי. למה הם באו? מגניב פה? הם לא ידעו לפני. לא. הם באו כי זה המקום שלהם. באו מתחושת שליחות עמוקה. איזה דת אתה? אני חצי סורי, חצי קפקזי. קפקזי, אוקיי. אלה שבאו מסוריה או קפקזסטן? קפקז? למה הם באו? למה הם באו? החבר'ה שהגיעו מקפקז, סבא וסבתא שלי, היו במזרח אירופה, טיילו באותה תקופה, בשואה. אוקיי. היו במחנה ריכוז ורצו לעלות לארץ. אז הם עלו אחרי השואה? הם עלו לאחר השואה, כן.
והצד הסורי, למה? הצד הסורי, סבא שלי הכיר את יגאל אלון, הוא העלה אותו לארץ, וביחד הם עשו את הפעילות של העלאת יהודי סוריה מסוריה לארץ. היה פעיל מחתרתי ביחד איתו. אבל למה הוא רצה לבוא? כאילו... כדי להעלות יהודים לארץ, הוא ראה בזה כשליחות. אבל למה? כאילו, הוא ראה לסבא שלי, אני לא יודע מה להגיד לך. הוא ראה את השליחות, להביא יהודים לארץ, לארץ ישראל. איזה דת? אני טוניסאית וטריפוליטאית. אוקיי. אז זה הסבא וסבתא שעלו לארץ? כן. למה הם עלו לארץ? למה הם עלו לארץ? את מסבירה לאנשים בחו"ל, לא לי. אוקיי. אני מאמינה שציונות, ואני חושבת... הם לא סיפרו משהו על, כאילו, על למה? הם נפטרו בגיל מאוד צעיר, אז אני לא יודעת כל כך. אבל ממה ששמעתי מההורים שלי, אז גם ציונות, וגם הרגישו שלא רצויים במקום אחר, שזה המקום שלהם. ואין לנו ארץ אחרת. So you're American? Yes. And so why did American Israeli. Why did you move to Israel? I love it and I believe in it. What does it mean, believe in it? I believe in the idea of a Jewish state. I believe in the idea of a Jewish society. And I also love it. I love living here. It's great on a personal level. My wife is standing right here too. We met 3 years ago. We got married a year and a half ago. But yeah, I believe in this country. I believe in what it stands for. I don't always agree with what the government does. But I love the fact that we're here and that we're all contributing to this society and that I love what we're building. אוקיי, אז השאלה, איזה דת? חצי מרוקאית, חצי עיראקית. כולם מרוקאים היום. אוקיי. משני הצדדים, זה הסבא והסבתא אני מניח, נכון? שעלו לארץ. למה הם עלו לארץ? מצד אימא שלי, ממרוקו, סבא שלי עלה לארץ כי הוא היה פטריוט, והוא בא להילחם ולהתיישב בארץ. למה זה היה חשוב לו? בגלל שהוא היה יהודי והם רצו לשבת במדינת ישראל, מדינת היהודים. רצה לתרום את חלקו, אז הוא ברח משם הוא סיפר לך או מישהו מספר לך? אוקיי. נו, מהצד השני? מהצד השני, מעיראק, גם היו, אני חושבת, פרעות או משהו כזה, הם היו חייבים לעזוב, אז הם עזבו הכל שם, השאירו את הכל, עסק, בתים, ופשוט ברחו לארץ. אם לא היה פרהוד או משהו כזה, את חושבת שהם היו עולים בכל זאת? מעיראק? כן, הם היו כאילו, דתית זה היה חשוב, או... אני מאמינה שזה היה גם וגם, אבל סבא שלי, מצד אבא שלי, לא הכרתי אותו. לא, עיראקים היו במצב, לא, דווקא מרוקו היה במצב טוב. כאילו בעיראק אני יודעת שהם היו במצב מאוד טוב, גם במרוקו המשפחה של סבא שלי, אבל סבא שלי היה בן 16, ואז הוא החליט לעצמו לברוח מהבית ולעלות לארץ. וההורים שלו באו אחרי זה, או הם נשארו? כן, הם באו. אמא שלו נשבת, אני לא יודעת אם אמא שלו הגיעה, אבל אבא שלו בוודאות, הוא גם היה גר פה בתל אביב, בשוק הכרמל. זהו, לגבי הסבא שלי העיראקי לא הכרתי אותו, אז רק מסיפורים, מה שאני יודעת שבגלל הפרעות. איזה דת? אני חצי מצרית, רבע סורית ורבע אשכנזייה. אוקיי, אז למה מי שעלה, סבא, סבתות, למה הם עלו לארץ? לא יודעת. את לא יודעת? לא, נראה לי פשוט כי המשפחה כבר הייתה פה. כבר לפני, האחים שלהם היו פה. כאילו מאיזה שנה בערך? 1930 כזה. אוקיי. זה ממצרים, והסורים הם עלו כי היה די מפחיד בסוריה. פשוט, בתקופה הזאת. האמת שזה סיפור מגניב, הם התחפשו לערביות ועלו על הרכבת ועלו לישראל, ואז סבא רבא שלי בא, זה היה סיפור מגניב. אוקיי, אבל סיבות. אין לי, אני פשוט... את לא יודעת. היה להם לא טוב בדמשק, ובמצרים פשוט הם עלו, כי כולם עלו, הם עלו כזה כחלק כזה. בגלל שכולם עלו. כן, והאשכנזים אני דור חמישי בארץ, אז אין לי מושג, אני לא מכירה אותם. אוקיי. Hey guys, if you want to see more videos like these, please donate. I accept baked goods, free trips to Bora Bora, anything.